בתעופה חושש ממטוסים בהקשה ומחבק איתו אישה, אבל הבעיה היא אישה ועוד דבר קטן. מרגל קלאסית משקיעה פסיפס מצרי עתיק, בין חלונות ביתי יושב עכבר, גוזר המדביק ומעתיק כעת עליו האפורים. ארכיטקט פושע מבוסה 10 קמים אוטובוס מוני אומן נתון רוכב בתחבורה הציבורית בעקבות תאונה מצערת, מוצר תקופתי עם הבוטן הרקוב של פינה תרופה, חייב מפחיד בין החורים, פומפיה והקשרים בכביש צומת אביבים יושבים שם חברים מסתכלים מדברים ונכבד האופן של ליל אמש בעת ויציאה לעשייה המפחיד נדרק על הרצפה גושי שחור נמלך במחזר המתחיל כזה הוואטסאפ נצח בין שבילים את כמה קולות במרבלים הנשיא הוא החבר קטן של הנצח לא ישן בילות החוף והימים יפריץ שירים יכתוב מילים יקיר על דברים יפים יקיר על דברים יפים יקיר על דברים יפים עיוורון חבל דק באמצע חצרו של הברון הוא קצת סגול למחק ושכנו והוא מוחק קשות מחק חושש ממטוסים בהכחשה הוא מחבק איתו אישה אבל הבעיה היא האישה ועוד אבז קטן מרגל קלטת קלאסית משמיעה פסיפס מצרי עתיק בין חלונות ביתי יושב עכבר גוזר מדביק ומעתיק כאלה הם חייו האפורים המלך הוא הארכיטקט פושע במוזר זרים שדרכת אוטובוס מונית אמן ואח מחוזה היטב רוכב בתחבורה הציבורית בעקבות תאונה מצערת מוצר תקופתי אימפריה הבוטן הרקוב בין שן בינה תרופה חייו נופלים בין החורים פומפיה והקשרים לא נקשרים בכביש בצומת אביבים יושבים שם כמה חברים לא סופרים, גם לא מדברים מחדש האוכל של ליל אמש בעת יציאה לעצה היא אורח עדיפה גושי שחור וקשה מראה מוזר מבחין כזה מיטה ערוץ לנצח בין שביעים את כמה פלוך בגלגלים הנשיא הוא החבר קטן של הנצח לא ישן בילות החוף והימים יפריד שירים יכתוב מילים יקיא עוד על דברים יפים בתעופה, חושש ממטוסים בהכחשה. כשהייתי בכיתה ה' דיברתי עם ילדה מהכיתה תוך כדי אחיזה חזקה בעיפרון. בחורה נכנסה לכיתה זועמת והתחילה לצרוח ולגלל. פתאום תפסה אותי בדש החולצה והורידה לי כאפה אחושה ומוטה אל מול עיניה המשתאות של הכיתה כולה. כמו כן, כשהייתי בכיתה ה' הייתה לי שפה שידיי הרגישו כמו שני בלונים. והייתה לי פעם אישה רעה מסוממת מפלצתית, הבעיה שלה הייתה הגישה. סלפתי אותה, כאבתי את יחסי המין האלימים שלנו. כוסות תה התנפצו על הרצפה, מהדלתים נמחקו על שורות החדר, סקפיות התבצרו, שידת הלילה נשמרה, ראש נדפק על החוט עד כדי טעמת שרים עלילה, נשיכות שד, סרידות עלילות על הגב, לילה מדול שינה, רק מין ומין. הארכיטקטורה המודרנית ביד רמה, ההומו מהקפה רושם את הארכיטקט. מה הוא כבר לפני? בניינים חדשים שנופלים, שוטר גברתן ומצ'וריסט שעוצר אותי ואת חברי, גורר אותם את השערות לתחנת המשטרה המקומית באמצע הלילה. רציתי לרסק לו את הפנים על שמשת הסקודה הסמויה המחורבנת שלו, אבל בסוף הפכנו לידידים.
10:51, אוטובוסים חולפים על הכביש, מחליפים צבעים ומשקל. 10:53, שידור עשוי באזור רחוב 1274, בכלליות דאבל קרשר. 10:57, הכלבה הפלונדינית הבכיינית התחילה לצפות בגלל כלבה אחרת שבכתה. מונית חזרה למרכז העיר, ההומו מהקפה יציע כבר משקיע. חולון, 2004. יושבים כמה חברים וקשקשים דברי הבל מסוממים ונמצא לשירותים. אחד מקיא, שני נכנס לפרנויות. בטוח שהמנאייק הגיע, טמבל עלוב. האוכל של אתמול יוצא עכשיו בצורות וגושים נוחים, נמרח על הרצפה, מאבד פרופורציה, מתנתק, מתחבר, נעמד על הרגליים וחוזר לפטפטת הרגילה, חסר קשר אסוציאטיבי מלהק. כמה טוב שאני כבר לא שם, כמה טוב. גשר, מתכת, אובדן, אבא, שניצל, משחת שיניים, קלטת של גאנז אנד רוזס, יריקה סלולרית, צלילי סרטן, אבטיח עם בולגרית, מפלי שתן, כיסאות מוזיקליים, חברים, עכברי ברים, מקלות טובים, גלגלי שיניים, ציונים, סטנד של מיקרופון, סטופ של כל המיקרופון, שקיות קטנות, כאבי ראש, דירה בבוגרשות, פחית משקה, בקבוק זכוכית, תחתיות לבירה, קלידים לבנים, חרוזי תחת, ערימה של סמים, לילה, בוקר, שמש יום, חילטות מילולי, אהבה נכזבת, גיל 17 במעיל אור, פילוסופיה, שאלות חסרות תשובה, תשובות חסרות שאלה, דיבורים מנותצים, ניצוצות חשמל, ילדים עבודים, סיגריות לייט, שיגודים הזויים, מפרד של גיטרה, טלקסטר אדומה, מרק לנגן, כריזמה, עייפות החומר, עייפות פיזית, כבישים צלולים, טרנסקסואלי, קובי אור, הערצה עיוורת, אומנות אקספרימנטלית, פסיכדליה לייט, דארק אמביאנט, דארק דיסקו, אבנר מלכה, פלצנות תל אביבית, דיוני מוח, שורות לפני ואחרי ההופעה, התלהבות ילדותית, גיוס כללי, מופעים, טאורין, אני לא יודע בכלל על מה אני מדבר. בן שן פינה תרופה, חייו מפליט בין החורים, פומפיה, פומפיה, פומפיה. תודה רבה! בואו נלך כל עוד הם מוחאים כפיים, יאללה יאללה. יש סיכוי לפנות את הדברים משם. לא, סליחה עם הגיטרה.